טוב, אז אני אתחיל לדבר על קודם בכלל למה הגעתי לדיאלוג פתוח. שמעתי על השיטה, אפילו לא זוכרת מאיפה, נתקלתי, אולי באיזושהי הרצאה, אולי באיזשהו מאמר, ומאוד מאוד התלהבתי. וכשזה הגיע לארץ בכלל לא הייתה שאלה. ונרשמתי לסדנת היכרות, ואחר כך נרשמתי לשנה הראשונה, עם אמונה מאוד מאוד גדולה שזה הולך להיות ההתפתחות המקצועית שלי. עם אמונה מאוד גדולה שזה מה שהולך לעשות שינוי בארץ. כמו שזה עשה בכל מיני מקומות בעולם, ואולי זה עוד יעשה, גם בארץ. ומאז עברו כמה שנים, יותר מ5 לדעתי. התחלנו ב-2019, כמעט 6 שנים. ואני חייבת להגיד קודם שאני במקום עצוב, מאוכזב, שזה השורה התחתונה, וחשוב לי להגיד כי זה הווייב שיש לי עכשיו בחודשים האחרונים. באחד הדברים, ויש לזה הרבה סיבות. באתי לקורס היחידה מהדרום, והתחלתי עם הרשת הראשונה, הייתי נוסעת לטבעון עם אדווה ותמר, וזו הייתה חוויה מאוד מאוד חזקה. היינו יוצאים, אני הייתי יוצאת המומה. מה עושים שם? מה אני יכולה? היינו בחוויה של צעקות וכעסים תקשורת טובה לא הייתה שם. וממש הרגשתי אני, שזה התנסות, שזה כמו הכשרה מעשית בתחילת הדרך המקצועית שלי. בשלב מסוים, אחרי אולי שנה, אולי קצת יותר, אילונה סיימה את הקורס, את השנה הראשונה, והיא גם מהדרום. התחלנו לעבוד ביחד, והחוויה הזו של מה אני בדיוק עושה, מה התפקיד שלנו, הייתה מאוד חזקה, עם המון חוסר ביטחון, עם המון רצון להצליח והמון המון אמונה, אבל בלי באמת לדעת מה אני עושה ואיך אני עושה. ואני חושבת שלקח באמת הרבה מאוד שנים, הרבה מאוד. את 6 שנים האלה להבין מה התפקיד שלי, מה התפקיד שלנו. וזה מאוד עזר לי להבין שהתפקיד הוא לייצר מרחב של תקשורת, מרחב של שיח, מרחב שבו כל הקולות יוכלו להישמע. אבל עדיין עד היום אני מרגישה שזה לא מאוד שונה ממה שאני עושה גם במפגשים אחרים שהם לא דיאלוג פתוח. ושיש לי חסר מאוד מאוד חזק של מיומנות. המיומנות הייחודית של הדיאלוג פתוח, אני מרגישה שהיא לא תפועה בי עדיין. ואני חושבת שזאת האכזבה הכי גדולה. לצד זה האכזבה הגדולה היא שאנחנו 2 בדרום, אין לי המון התנסויות, וההתנסויות שיש, אני יכולה לספור את מספר הרשתות יותר מ10, יותר מהאצבעות שלי, אבל כל הרשתות, כמעט כולן, חוץ מאולי 1 או 2, הסתיימו בין פגישה 1 ל3 פגישות. לא היו באמת תהליכים. ובעיקר הרגשתי מאוד מאוד, ועדיין אני מרגישה, מאוד לא מוחזקת. מאוד לא
במקום שיש לי באמת ממי ואיך ללמוד. למידה של מיומנות חדשה בשבילי דורשת המון ניסיון, התנסויות, המון למידה מאחרים, המון החזקה והדרכה, ולא היה לי מספיק כמה שאני צריכה. ולצד המיומנויות גם הרגשתי שאני לא מצליחה באמת להתחבר למהות. אני מאמינה במהות, אני מאמינה ברעיון, אני לא מרגישה שהוא איתי במפגשים הדיאלוגיים שאני עושה. ואולי יש לי ביקורת עצמית יותר מדי, אבל אני באמת מרגישה שאני עוד לא שם. חוויה הזאת של הדרכה פעם בחודש בקבוצה לא מספיקה לי, לא מספקת אותי. אני צריכה הרבה יותר, אם לא הדרכה עם מדריכות, הדרכת עמיתות, מקום שאני אוכל לדבר ולשתף. וכמה שאני אוהבת את אילונה ואנחנו עובדות טוב ביחד, זה לא מספק, זה לא מספיק. בעיקר אני חושבת, החוויה שאני יכולה להגיד על עצמי, זה שעד היום אני עדיין לא מרגישה חופשית. מצד אחד אנחנו 2 ויש בזה משהו מאוד מאוד מקל, והאחריות היא לא רק עליי, וזה מאוד מאוד נוח, באמת, אני זוכרת את החוויה הזאת, מאוד חזקה שאתה לא לבד שם. מצד שני, אני כל הזמן מוצאת את עצמי קשובה, לא רק לרשת, אלא גם לאילונה. ואם יש לי משהו להגיד, אני עסוקה בראש, האם זה מתאים להגיד עכשיו, האם לאילונה זה מתאים או לא. האם יש לי משהו להגיד שהוא באמת יעשה איזשהו שינוי, שהוא יהיה משמעותי, שהוא יבהיר משהו, שהוא יסכם משהו, שהוא יחדד משהו, שהוא ידגיש משהו, או שזה סתם כדי לעצור ולהגיד. וזה לא הרגשה כל כך טובה. עדיין אני מרגישה שהרפלקציות שלי הן לא משמעותיות מספיק, הן לא זורמות לי, הן לא ברורות לי. והיום אני בעיקר אכזבה גדולה. לא רואה את זה הולך להתרומם. זה רק פרטי פה בדרום. הדרום זו אוכלוסייה שלא יכולה להרשות לעצמה. כשעשינו מפגשים של דרך מרכז משפחות, זה היה לא טוב. זה היה לא מדויק. וזהו, ושם אני נמצאת, ואני קצת מאבדת את האמונה שאני אהיה מטפלת דיאלוגית. אני בהחלט לוקחת, כמובן, הפוליפוניה היא הרבה יותר נוכחת אצלי באחד על אחד. אבל אני לא חושבת שזה מאוד שונה ממה שהיה לפני. יש לי את זה אולי יותר במילים, אבל זה לא מאוד שונה ממה שהיה לפני. זהו, אני חושבת.